עכשיו אנחנו רוצים לדבר על הקשר שבין הדיפלומטיה הישראלית לבין היהדות, הנפש היהודית, תולדות העם היהודי, ואנחנו עושים את זה בעצם לרגל הפרסום של הספר החדש, הוצאה לאור של הספר החדש של דוקטור עמנואל נבון, קוראים לספר הכוכב והשבט, אתם רואים את הספר כאן, הוא כרגע יצא באנגלית בשם The Star and the Scepter, אבל הוא גם כמובן יתורגם לעברית ועוד שפות. דוקטור עמנואל נבון, שלום, אתה מומחה ליחסי בינלאומים, מכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון. אז תסביר לנו מה הטענה המרכזית של הספר שלך, איך אתה עושה את ההקשר בין הדיפלומטיה הישראלית לבין היהדות. כן, קודם כל זה ספר שכתבתי בעקבות שיעור שאני מלמד הרבה שנים על מדיניות החוץ של ישראל באוניברסיטת תל אביב ובמרכז הבינתחומי הרצליה. ו... ראיתי שבעצם אין ספר שעוסק במיניות החוץ של ישראל בכל היבטיה ובפרספקטיבה היסטורית רחבה. אז כשהתחלתי לכתוב את הספר כדי למלא את החלל הרק הזה, הרק הזה, אמרתי לעצמי, אבל ההיסטוריה של העם היהודי לא מתחילה ב-1948, ולכן רציתי לתת פרספקטיבה היסטורית רחבה יותר, עד בעצם העת העתיקה, ממלכות ישראל, וגם ישראל והאומות בתנ״ך, יש גם פרקים בספר שעוסקים בזה. ונתקלתי באמת בפסוק הזה, בדרך כוכב מיעקב קם שבט מישראל, ולכן זה, נתתי את השם של הספר מהפסוק הזה, הכוכב והשבט, משום שאני טוען שכשאני מסתכל על שלושת אלפים שנה של היסטוריה דיפלומטית, אני טוען שקודם כל הייתה גם דיפלומטיה יהודית בתפוצות, בגלות, המתח הזה בין הכוכב שמסמל את ה... את השליחות ההיסטורית או התחושה של השליחות ההיסטורית והרוחניות מצד אחד לבין השבט שמסמל את העוצמה ואת הכוח הפוליטי מצד שני, ואני מזהה את המתח הזה בין שני, בין שני הגורמים האלו בהיסטוריה היהודית. הקושי למצוא את האיזון בין התחושה של שליחות היסטורית ונאמנות למקורות מצד אחד לבין ריאליזם מדיני ועוצמה פוליטית מצד שני. אז מה באמת המאפיינים של דיפלומטיה יהודית עוד לפני שאנחנו מדברים על דיפלומטיה ישראלית? אז אני חושב שקודם כל הייתה דיפלומטיה כזאת, זאת אומרת, אנחנו מסתכלים באמת בגלות של, של ראשי קהילות שגם היו דיפלומטים, בין אם מדובר באברבנל, שגם היה מלומד וגם דיפלומט, בין אם מדובר למשל בפרשת דמשק, עלילת הדם ב-1840, כשיש התארגנות ממש של יהודים בעלי עוצמה באירופה, בין אם מדובר במונטיפיורה באנגליה או באדולף קרמיו בצרפת. ואנחנו רואים כאן דיפלומטיה יהודית ממש כדי להפעיל לחץ על האימפריה העות'מאנית ולשחרר את אותם יהודים. או מעצם העובדה שמהרגע שתיאודור הרצל מקים את הקונגרס הציוני, בעצם אותם אנשים, הרצל ואחרים, גם חיים ויצמן, באותו רגע הופכים לדיפלומטים. אז, אומר, אז הייחודיות זה שדיפלומטיה תמיד הייתה קיימת, אבל הייתה שייכת למדינות, לממשלות. וכאשר יש לך עם שאין לו מדינה, הוא לא ריבון. אבל הוא מתארגן לשם פעולה לטובת משא ומתן כזה או אחר, אז פה אתה מזהה בעצם גם את הפעילות הדיפלומטית. נכון, <אח> וזה כל הקושי לכתוב בעצם דיפלומטיה, היסטוריה דיפלומטית של ישראל. כי זה עניין של הנהגה, לא? זה לא רק עניין של הנהגה, זה, זה, זה מקרה ייחודי של עם שלרוב ההיסטוריה שלו היה בלי מדינה. זאת אומרת, הייתה תקופה של כמעט אלף שנה בעת העתיקה עם מדינה או מסגרות כאלו ואחרות של, של מדינה. וגלות של כמעט אלפיים שנה, וזה מקרה ייחודי מאוד, ולכן הקושי לכתוב על זה היסטוריה דיפלומטית. ההיסטוריון הבריטי ארנול טוינבי כינה את העם היהודי פוסל, מאובן, שהוא טען שזה לא יכול להיות שהישרדות כזאת היסטורית, ועדי טוען שאין פה, פה פוסל, אין פה מאובן, יש באמת עם עם היסטוריה ארוכה, וצריך לזהות לדעתי את הנטיות ההיסטוריות, באיסור הדיפלומטית של העם היהודי. האם אנחנו, לשיטתך, רואים היום בדיפלומטיה הישראלית, ממש על ימינו, כשאנחנו מדברים על הסכמי נורמליזציה עם איחוד האמירויות, עם בחיין, כשאנחנו מדברים על טיסה, לכאורה דיווחים על טיסה של ראש הממשלה לערב הסעודית, האם אנחנו רואים... בעצם מאפיינים של הדיפלומטיה היהודית הזאת בדיפלומטיה העכשווית של מדינת ישראל. אני חושב שקודם כל המתח בין מה שנקרא ריאל פוליטיק לבין ערכים, זה קיים אצל כל המדינות, אבל עוד יותר הייתי אומר במקרה של העם היהודי, המוסריות היהודית מצד אחד והריאל פוליטיק מצד שני, אנחנו רואים את זה דווקא, אני חושב שלאחרונה זה, זה, זה בא לידי ביטוי במיוחד במעורבות של ישראל במלחמה בין ארמניה לבין אז ארבייג'אן. עצם העובדה שישראל מוכרת נשק לאזרבייג'אן, כי היא בת ברית אסטרטגית, קיבלנו על זה הרבה ביקורת. בנגורנוק בנגור הרבאח. בנגורנוק הרבאח, איך במקום לתמוך בארמנים, שגם הם היו קורבן של, של רצח עם. שהם גם מיעוט במזרח התיכון, זה דוגמה טיפוסית לאחרונה, אני חושב, של המתח הזה בין אינטרס למדינה, קוראים לזה בגרמנית ריאל פוליטיק, בצרפתית רזונדטה, דטה, האינטרס הלאומי, מצד שני הערכים, והמתח הזה מתגלגל לאורך כל ההיסטוריה שלנו. אבל השני. בסוף אתה רואה שלמרות המתח, הערכים מפסידים כל הזמן, כי נתת עכשיו איזו דוגמה אחת מאוד ספציפית של מכירת נשק, אפשר גם עוד פעם לחזור לערב הסעודית, ועל הרצח של העיתונאי חשוקג'י, שזה לא ייחודי לישראל, אבל בעצם די נופלים מול האינטרסים הכלכליים, הצבאיים, האסטרטגיים של מדינות שונות להתקרב לערב הסעודית. אני לא חושב שהריאל פוליטיק מנצח כל הזמן. יש גם מצבים, אני לא מדבר על זה בספר, הספר הוא על ישראל, אבל היו מנהיגים, במיוחד רונלד רייגן למשל בארצות הברית, שידע גם לעמוד על הערכים שלו וגם על ריאל פוליטיק. יצא מהעובדה שהוא נטש הרבה דיקטטורים בעולם. בדרום אמריקה ובדרום מזרח אסיה, דווקא משום שברמת העיקרון, וגם מרגרס תאצ'ר הרבה פחות, אבל גם ריגן, ש, שדווקא משום שהמדיניות שלו מבחינה ערכית, זה היה להילחם בברית המועצות ולהדגיש את העניין של החירות ושל של החופש, אז הוא נטש גם אנשי דיקטטורים, בניגוד למנהיגים אמריקאים אחרים, שדפקו דווקא, ב... יש אמירה מפורסמת של רוזוולד שמדבר על... על הדיקטטור סומוזה בניקרגואה, שנלחם בקומוניזם, אז כשאמרו לו, איך אתה יכול לתמוך בבן אדם כזה ציני ואכזרי, אז הוא אמר, הוא אולי בן כלבה, אבל הוא הבן כלבה שלנו, באנגלית, he's a son of a bitch, but he's a son of a bitch. אבל זה לא תמיד ככה במאה אחוז. מתי הספר גם לעברית, למי ש... אז זה יצא במהלך 2021 בהוצאות מערכות מודן, אני מקווה כמה שיותר מהר, אני לוחץ בעצמי על המתרגמת, אני מקווה שהיא תתקדם כמה שיותר מהר. בינתיים למי שרוצה, הכוכב והשבט, The Star and the Scepter, שאנחנו רואים עכשיו על המסך, הספר של דוקטור עמנואל נבון. תודה רבה לך <תודה> שבאת <תודה> <תודה> להתקדם את התזה המעניינת שלך. תודה.